היי, אני נמרוד, מומחה לקידום אפליקציות כאן בגוגל אדוורדס. היום נדבר על קידום אפליקציה באמצעות קמפיינים להתקנת אפליקציות ברשת החיפוש. כאשר אנו חושבים על גוגל, רובנו נחשוב קודם כל על מנוע החיפוש של גוגל. גם בכל הקשור לקמפיינים להתקנת אפליקציות, רשת החיפוש של גוגל היא נקודת המוצא של רוב מפתחי האפליקציה, וזו דרך נהדרת להגיע אל לקוחות שמחפשים את השירות או המוצר שאתם מציעים באפליקציה. לבעלי הניסיון בגוגל אדוורדס, אתם תמצאו כי רוב התהליך דומה וכמעט זהה לקמפיין ברשת החיפוש של אתר אינטרנט. לאחרונה, גוגל ביצעה שינוי מאוד משמעותי בכל הקשור לקמפיינים להתקנת אפליקציות ברשת החיפוש. כיום, אם אתם מעוניינים לקדם אפליקציה והיא אפליקציית אנדרואיד, המודעה שלכם תופיע גם בחנות האפליקציות של גוגל. הרחבת הקמפיינים אל תוך חנות האפליקציות מאפשרת לנו להגיע אל המשתמשים אשר מחפשים אפליקציות ולא רק את השירות, כך שאיכות הגולשים היא לרוב הטובה ביותר. יש לכם אפליקציית אנדרואיד והיא בחנות האפליקציות של גוגל? נהדר. אנחנו יכולים לעקוב באופן אוטומטי אחר התקנות כהמרות, כך שברירת המחדל של אסטרטגיית הצעת המחיר כאן היא הצעת מחיר להורדה. לאחר מכן, המערכת תבצע אופטימיזציה של הצעות מחיר, כך שתקבלו את מספר ההורדות המקסימלי במחיר המבוקש להורדה. אם יש לכם אפליקציית iOS בחנות האפליקציות של אפל, עליכם להגדיר מעקב המרות באופן ידני, כך שברירת המחדל של אסטרטגיית הצעת המחיר כאן היא מקסום קליקים. ברשת החיפוש, יצירת המודעה להתקנת אפליקציה מתבצעת מיד לאחר הגדרת התקציב והצעות המחיר. המודעות האלו מקושרות לדף חנות האפליקציות שבו נמצאת האפליקציה שלכם, כך שהדרך של אנשים מרגע הלחיצה עד להורדה עצמה נעשית אפילו קצרה יותר. מודעות להתקנת אפליקציה הן מודעות שנוצרות באופן אוטומטי ונקראות גם מודעות לחיצה להורדה. אנו יכולים ליצור מודעה כזו שכוללת את סמל האפליקציה והביקורות שהיא קיבלה בגוגל פליי או באפסטור. המראה של המודעות האלו יכול להשתנות בהתאם לאפליקציות או לאתרים שבהן הן מוצגות. לדוגמה, הכותרת של המודעה יכולה להיווצר משם האפליקציה כפי שהיא מופיעה בחנות האפליקציות או מהטקסט שאתם הזנתם בתוך האדוורדס. לאחר יצירת המודעה מגיע שלב יצירת מילות המפתח. זה השלב המאתגר יותר. נסו לבחור מילות מפתח בהתאם למונחי החיפוש שבאמצעותם אנשים מחפשים אפליקציות דומות לשלכם או את האפליקציה שלכם. אנו ממליצים על הוספת המילה אפליקציה לתיאורי פעולת האפליקציה שלכם. המודעות יהיו קשירות להופעה בחיפוש של גוגל ובתוצאות החיפוש של גוגל פליי. בקמפיינים לקידום התקנת אפליקציה ברשת החיפוש, הכלי להצעת מילות מפתח הותאם במיוחד לאפליקציות. הכלי מציג רעיונות למילות מפתח על סמך מונחי החיפוש המובילים שבאמצעותם אנשים מחפשים את אפליקציית האנדרואיד שלכם בגוגל פליי. בכרטיסייה קמפיינים לחצו על התפריט הנפתח פלוס קמפיין ובחרו באפשרות רשת החיפוש בלבד. העניקו שם לקמפיין. כדי שתוכלו למצוא את הקמפיין בקלות במועד מאוחר יותר, אנו תמיד ממליצים לכלול בשם את העובדה שמדובר בקמפיין להתקנת אפליקציה. בחרו את סוג הקמפיין, התקנות אפליקציה לנייד. מודעות שמעודדות אנשים להוריד את האפליקציה שלכם לנייד. בחרו את האפליקציה שתרצו לקדם מהתפריט הנפתח, או לחצו על הוספת אפליקציה חדשה כדי להזין אפליקציה נוספת. בקטע אסטרטגיית הצעת המחיר, ברירת המחדל המומלצת של הצעת המחיר תהיה תלויה במערכת ההפעלה ובחנות האפליקציות של האפליקציה שלכם. כפי שציינו, אם מדובר באפליקציית אנדרואיד, אנו ממליצים לבחור במחיר יעד לרכישה. אם מדובר באפליקציית iOS, בחרו תמיד במחיר לקליק. כעת הזינו את התקציב שלכם. זכרו, זהו תקציב יומי. בחרו את שאר ההגדרות שתרצו לקבוע לקמפיין שלכם.
לחצו על שמור והמשך. בדף קבוצת המודעות, הזינו את שם קבוצת המודעות. כעת צרו את המודעה. מודעות להתקנת אפליקציה יכולות לשלוף באופן אוטומטי את סמל האפליקציה והביקורות שלה מחנות האפליקציות. חשוב לציין, לפעמים המודעות האלו לא יציגו כלל את הטקסט שציינתם. עכשיו נזין את מילות המפתח למודעות להתקנת האפליקציה. מילות מפתח לקמפיינים מסוג זה עוברות אופטימיזציה לצורך מיקוד לחיפושים ספציפיים לאפליקציות. כעת נשמור ונמשיך. ספקו את הפרטים והמשאבים הדרושים לצורך יצירת המודעות להתקנת אפליקציה ולחצו על סיום. בכדי ליצור מודעה נוספת להתקנת אפליקציה בקמפיין, לחצו על הסימן פלוס. כשתסיימו ליצור את המודעות, לחצו על שמור והמשך. אם הגדרתם כבר מעקב המרות בקמפיין שלכם, הוא יופיע בקטע מעקב ההמרות. אם לא עשיתם זאת, תוכלו לערוך את ההגדרות באמצעות לחיצה על ניהול ההמרות. קמפיינים לקידום האפליקציה ברשת החיפוש הם דרך נהדרת להגיע ללקוחות אשר מחפשים ספציפית את השירות או המוצר שהאפליקציה שלכם מספקת, כך שתוכלו להגיע למשתמשים הפוטנציאליים והאיכותיים ביותר. תודה שצפיתם, ונתראה שוב בקרוב בסרטונים הבאים.